שלום לכולם, סליחה על האיחור. הקריאה בתורה השבת מכווננת לפרשת כי תבוא, וסופה של הפרשה הקודמת השאיר צורך לברר בכל רמות הבירור את מלחמת עמלק. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, וכן מה שמופיע בפסקה הראשונה. והבירור שהוא גם אמוני, שכלי, נפשי, גם מוסרי, יש לו המון צדדים. אחד מהם שייך לפסוקים שנקרא השבת. תודה, תודה רבה. כי ברור שבפסקה 2 עוסקים בהכרת הטוב. במקום הנפשי שאדם אומר תודה. אולי זה הכי בולט בפסוק ב' וג', ולקחת מראשית כל פרי אדמה שתביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, שמת בתנא והלכת אל המקום אשר יבחר אשר מלוקח על השכן שם שמעם שם, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. ואמרת אליו, הגעדתי היום לשם אלוקיך. אפשר לראות מה שאומר המדרש פה בפסקה 5. ואמרת אליו, אומר המדרש ספרי בדף שעידו הכין, ותודה רבה לדף על המקורות, שאינך כפוי טובה. אתה מכיר בטובה, אתה מודה לקדוש ברוך הוא עליה. לפי הגמרא במסכת עבודה זרה, דף ה' שלא נמצאת פה בדף, עמלק היה אבי אבות הטומאה של כפיות טובה, של ההפך מהכרת הטוב. ולכן סמיכות הפסוקים של סוף פרק כ"ה ותחילת פרק כ"ו היא סמיכות שמלמדת גם אותנו בנפש את מלחמת המידות. יש מלחמה אחת, מלחמת הדעות. יש מלחמה שנייה, מלחמת המידות. ואין כמו החקלאי ללמד אותנו בארץ ישראל מהי הכרת הטוב. כי זה לא מתחיל ונגמר רק באמירה הזאת, תודה רבה. היא חשובה, אבל היא לא מספקת. קודם כל, זה שהולכים למקום אשר יבחר השם. זה נקודת יעד שהיא לכאורה לא מובנת. אדם בסך הכל רוצה להגיד תודה על הפירות, על הירקות, על מה שהשם נתן לו. מה עושה ההליכה למקום אשר יבחר השם? דבר שני, לבוא לכהן אשר יהיה בימים. והדבר השלישי זה איך מתחיל מפסוק ה' בכלל תוכן המענה של האדם שגידל את הפירות ומביא את הביקורים. בנית ואמרת לפני השם אלוקיך, הרמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם בבית המעט, וישם לגוי גדול, עצום ורב. וכן ההמשך, בעצם כל העינוי, כל הקושי שהיה לנו במצרים.
באופן לכאורה אנושי רגיל. אדם רוצה להגיד תודה על הפירות. הוא לא עכשיו עוסק בהיסטוריה. הוא לא עכשיו מתאר את כל מה שעם ישראל עבר. זה לכאורה מרחיק את העדות שלו. מצד אחד. מצד שני רואים שכנראה אדם ישראל נמצא במעמד שהוא מבין שהוא לא קיבל נחלה פרטית. הוא חלק מעם וחלק מארץ. הנה המשך. גם מה שראינו קודם, בראשית כל פרי האדמה, שתביא מארצך, ברשותכם, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה רבה על שתייה, ושתייה בחוץ, מי שרוצה. וגם בהמשך. אחרי התיאור של שיעבוד במצרים, שוב כתוב בפסוק ט', והביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. אדם מתעלה, הוא לא נעצר בגבולות חלקת האדמה שלו. המבט הוא מבט יותר רחב, ולכן הוא יותר אמיתי. והוא נקרא הכרת הטוב. להכיר את הטוב זה לא רק הדבר האישי שאדם קיבל. לנסות לחשוב שהמקור האלוקי שנתן לו את הטוב, מה נתן לו? נתן לו חלק מארץ. הוא חלק מעם. נחלתו היא חלק מארץ. והמפגש הזה יותר אולי הודעה על האמת. מתוך כך אמירת תודה. זה חלק מהמאבק עם המלאק ומידותיו המקולקלות. ובימינו ככל שיותר קל וזמין להשיג הישגים, כך עלולה להישחק תכונת הכרת הטוב. צריך להתרגל בנפש ששום דבר לא מובן מאליו. שכל טוב שיש לאדם, יש לו מקור, יש לו סיבה, יש לו תכלית. זה עומק הכרת הטוב. ולכן שאינך כפוי טובה, זה לא רק שאמרת תודה, אלא שנפתחת להגיד את כל תיאור הטוב האלוקי לעם ולארץ. הנה השלכה לזה. ואתה, פסוק י', הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה שנתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. להשתחוות, זה בעצם להגיד תודה. כי אומר, אני מבין אלוקים, שאתה מקור הכוח, שאתה גם נותן את תכלית הטוב שנתת לי. אתה קובע את המשימה. למשל, שמחת? לשמוח. ברגע שהדברים נחשבים אוטומטי, לא מחדשים, נחשב הדבר כמובן מאליו, אין שמחה. התורה אומרת, ושמחת. לא רק שזה לא מחוץ לתחום, אלא זה אחד
המבחנים של הטוב שנתן לנו השם, שהוא מתחדש בעינינו. וכמובן, חלק מההתחדשות זה סוף פסוק י' א', שנתן לך השם אלוקיך ולביתך. זה הסביבה הטבעית של האדם, אבל זה לא הכל. זה לא סוף פסוק י' א', אלא אתה והלוי והגר אשר בקרבך. זה רוחב, לא רק היסטורי, גם לאומי, גם ציבורי. מי הרמה הפרטית של השדה והמטה של האדם להגיע לזה שהוא קיבל את הטוב, הוא משתף בטוב שהוא קיבל את הזולת. זה הכרת הטוב, זה המודה אני, זה ההודעה על האמת. לכן זה ממשיך הלאה. בפרשת המעשרות, בפסוקים הבאים, פעמיים כתוב, ככל מצוותך שציוותני. גם פסוק ג' וגם סוף פסוק י' ד'. אז בדף שעידו הכין, מופיעה פסקה 7 במשנה, וכן נפסק ככה בדברים של הרמב״ם, בהלכות מעשר שני, עשיתי ככל אשר ציוותני, שמחתי ושימחתי בו. יותר מאשר לתת למישהו, זה לשמח אותו. אפשר לשמח בדרכים שונות, באופנים שונים. אבל זה מה שהתורה אמרה. אם נחזור לפסוק י' א', אמנם בפרשת ביקורים, אבל כנראה שזה דבר עקרוני, מהותי בנפש. שמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך, ומי ישמח, ומי ישתתף בשמחתך? אתה, הלוי, הגר אשר בקרבך. ולכן, ככל אשר ציוויתני, זה לא מפתיע שזה אומר, שמחתי ושמחתי. או נגיד, הביטוי לא אכלתי בעוני. עוני זה פירושו של דבר באנוכיותי, לבדי. אלא השתתפנו בזה הרבה אנשים. מזמור לתודה, עושים אותו בהמון עשרות לחמים. שילוב של חמץ ומצה. להרבות את המשתתפים. ברכת הגומל, היא מזכה את כולם לחוש את הכרת הטוב. זה לא משנה כרגע אם מישהו מסוים עבר משהו מסוים. העיקר שותפים איתו ומבינים את מתנת הקדוש ברוך הוא שנותן חיים לעולם, נותן כוחות לעולם, נותן אפשרויות לפתח את הכוחות האלה. זה חלק מהעבודה הגדולה שאנחנו עובדים כדי לסלק מאיתנו את כפיות הטובה. יכול להיות שזה אחד הסיבות לפסוק ט"ו. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. וברך את עמך את ישראל. הברכות לאדם פרטי הן חשובות. השמות על מי מתפללים זה חשוב. הכל מתוך עמך את ישראל. עם של השם. נקודה מאוד עקרונית בתפילה שלנו. שאנחנו מבקשים מהשם שישקיף מן השמיים. ב' כמו א', את האדמה
שנתת לנו. ג' קשה נשבעת על אבותינו. לא התחלנו. אנחנו לא הראשונים. אנחנו לא מייסדים. ממשיכים דרכי אבותינו ואימותינו. אז אפשר לראות מה רש"י אומר. פסקה 8. עשינו מה שגזרת עלינו. עשה אתה מה שעליך לעשות. מה עליך לעשות? שאמרת, אם בחוקותיי תלכו, נתתי כשמכם ביתה. ברור שאין פה רק איזה ביטוי חיצוני, מסחרי במרכאות. משהו הרבה יותר עמוק. כי מה זה עשינו את מה שגזרת עליהם? הפרשנו תרומות ומעשרות? ביארנו את המעשרות מן הבית? הבאנו ביקורים. ואם זה נקרא, עשינו מה שגזרת עליהם. הרי עכשיו ראינו, עשיתי ככל אשר ציווית. ומה הדבר לפי המדרש, לפי המשנה? שמחתי ושמחתי. גם את זה עשינו. מה זה גזרת עלינו? הרי אי אפשר לחייב את האדם, לשמוח. אפשר כן להגיד לו, תכיר טובה. ואם הוא יהיה פתוח בנפש, אז הוא גם ישמח. זה חלק מה גזרת עלינו. אנחנו לא אומרים, ביצועיסטים אנחנו. הצטווינו ציווי מעשי, ואנחנו מבצעים אותו. אלא נפתח ליבנו לשמוח ולשמח. זה נקרא, וזרת עלינו. הנה הפסוקים בפסקה 3. ובאו עליך המצבים הלא טובים. למה באים? למה באות הקללות? כי לא שמעת בכל השם לשמור מצוותיו וחוקותיו. אז זה גזרת עלינו. נתת לנו מספר ביצועים ולא ביצענו. אבל מי שיפתח את החומש או את התנך יקרא את הפסוק הבא, שהוא לא מצולם פה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. לפי הרמב״ם, פסקה 4, אומר הרמב״ם, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהם, שמחה ועשייה ובאהבה. עבודה גדולה היא. עבודה בנפש. זה לא גירוי חיצוני, לשמוח. נשים מנגינה בשיא העוצמה ולהניע את הגוף. לא על זה מדבר הרמה. אלא על עבודה גדולה. כי אתה צריך לשמוח בעשיית המצווה, בעשיית רצון השם. מה מוסיף הרמב״ם? לכל המונע עצמו בשמחה זו. אם קשובים אנחנו לקול הפנימי של אישיותנו, אז המונע עצמו זה מי שלא קשוב. מי שלא נותן לנפש שלו את הביטוי האמיתי שלה. ראוי להיפרע ממנו. הנה איך לומד הרמב״ם. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך. בשמחה ובטוב לבב. הנקודה היא לא גזרת עלינו בגזרה הביצועית, אלא השמחה.
כמובן ששמחה בלי עשייה היא ריקה. לכן אמר לנו הרמב״ם בהתחלה, השמחה שישמח האדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהם. והשילוב של השמחה והעשייה הוא השילוב שעליו מדבר הרמב״ם בעקבות הפסוקים. ולכן לא נסתפק במילים כי לא שמעת, אלא נבין שבגלל שזה לא היה בשמחה, לכן לא שמעת. דרך המשל, סופה של ההפטרה, בפסקה 12 בצד שמאל, למטה. פסוק א', עמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. נצר מתי, מעשה ידי להתפאר. עמך כולם צדיקים. איך אפשר להבין תיאור גורף כזה? ואנחנו אומרים אותו אלה מאיתנו שנוהגים להגיד במוסף של שבת, ועמך כולם צדיקים, לפני פתאום הקטורת. אלה שנוהגים להגיד פרקי אבות, להקדים ועמך כולם צדיקים. הדבר הזה הוא גורף, אבל זה מה שאמרנו, ברך את עמך את ישראל. זה עם שלך, אתה בראת אותנו, אתה יצרת אותנו, אתה נפחת ממנו נשמה, יצירה לאומית, אנחנו שמחים על כך, זה מחדש את החלק הפרטי, הקהילתי, המשפחתי שלנו, השמחה הזאת. ממילא, צדיקים זה לא הכוונה רק התיאור הפרטי, שהוא, אתה רואה אותו בנגלה. אינך יודע אם האדם במהותו מכיר טובה או לא מכיר טובה. אינך יודע אם האדם פורש מהציבור או לא פורש מהציבור. בשבת, כ"א באלול, יום הזיכרון של רבי יונתן אפשיץ, העוסק בין היתר בהגדרת מחלוקת לשם שמיים ולא לשם שמיים, על פי המשנה בפרק אבות, שאומרת שזה הלל ושמאי. אומר רבי יונתן, ביערות דבש, אינך יודע מתי זה לשם שמיים. זה לא הולך לפי החיצוניות. אם נקי האדם, נקי הנפש שלו, אז אין בו טינה אישית. יש בו ברור נוקב מול הדעה השנייה, אבל לא טינה אישית, לא כעס אישי. ולכן זה שוב חוזר לצדיקים, שמה שאמר לנו הנביא, אמר כולם צדיקים, זה לא הכוונה חלילה רק האופן הפרטי, אלא בגלל שאנחנו עמך, בגלל שאנחנו עם של השם, אנחנו קרובים אליו. רוצים כל הדורות כולם, במהות של הנשמה שלנו, רוצים להודות על האמת, רוצים להכיר טובה. לא תמיד יודעים איך להגיד את זה, לא תמיד יודעים איך להתנהג על פי זה, אבל זה השמחה. זה השמחה שאנחנו לא רוצים למנוע את עצמנו ממנה. כי זה הביטוי של האישיות שלנו. אם אני חוזר לרמב״ם, כתוב, וכל המגיס דעתו, מי שמגזים בכבוד עצמו, חולק כבוד עצמו, ומתכבד בעיניו במקומות האלה, של המקום אשר יבחר השם, של מקום של קודש, קורא לזה הרמב״ם חוטא. ושנית קורא לזה הרמב״ם שוטה. זה לא קשור למנת משכל,
זה קשור לחוסר הבנה משווע ביסוד החיים. זה מה ששלמה המלך הזהיר. אל תתהדר לפני מלך. אל תגיס דעתך. אל תתגאה. אל תמנע עצמך מהשמחה שישמח האדם בעשיית המצווה. ככל שיש יותר ענווה, כותב הרב קוק באורות הקודש, ככה יש יותר שמחה. התחדשות. שוב, לא שמחה חיצונית. לא שמחת עוללות. הרי זה הסוגיה בגמרא פה בפסקה 6, מסכת שבת. כן. לא, אני לא חושב שהכוונה בדברי הרמב״ם בעקבות הדברים של חז"ל, בעקבות הפסוקים, לדבר רק על דוד המלך. כן בהבחנה, האם אני מגיס דעתי, או האם אתה משפיל דעתך. את ההבחנה הזאת צריך ללמוד. לא כל אדם הוא במעלת דוד. לא כל אדם אמור להיות מעלת דוד. אבל כל אדם אמור להבין מה זה להתהדר, מה זה להשפיל. היותנו, עמך כולם צדיקים, לא מזכה אותנו בסוג של שבחים חיצוניים, אלא ביותנו כלים. זכותנו לבקש בקדוש ברוך הוא. כמו שגזרת עלינו, עשינו, כך תעשה את שלך. זה לא מסחר. זה לא איזה מידה כדי מידה חיצונית. זה לא הנקודה. אלא אנחנו ממשיכים את רצונך. מי שממשיך את רצונו של הבורא, מתנהג בפשטות. נותן מקום להופעת רצונו של הבורא. ואם חלילה אדם הוא כפוי טובה, מבליט את עצמו, אז זה התנהגות הפוכה. אני לא חושב שהדוגמה של דוד היא דוגמה בלעדית היחידה. גם לא כל אדם הוא מלך. לא כל אדם הוא נמצא במעמד של דוד. אבל כן, אפשר לראות סוגים שונים של השלכות לשאלה הזאת של מתהדר או משפיל. למשל, יש מציאות בחלק מהמנהגים לבטא את הצמאון לתורה, לדבר השם, להופעה של קודש, על ידי שמנדבים סכום כסף לקניית דברים שבקודש, בהקשר ל... הוצאת ספר תורה, בהקשר לעליות, בהקשר לימים טובים. האדם יכול לעשות את זה וטהור בכוונתו. הוא לא מתגאה, הוא לא מבקש שכר, הוא לא מתבלט על החלרים, הוא לא מנצל לרעה את מעמדו. זה לא חייב להיות שהוא מפזז ומקרקר. לא חייב להיות. זה כן לימוד גדול שהרמב״ם ממשיך אותו בעקבות דוד, ונקולות תהיות מנהלות הייתי שפל בעיניו, ואין הגדולה והכבוד אלא לשמוח לפני השם. אז אתה צודק שהדוגמה שהרמב״ם מביא היא הדוגמה של דוד, אבל אני לא בטוח שזו דוגמה בלעדית. היא מחדדת את המושג הזה, שהגדולה היא לשמוח לפני השם. היא השמחה לפני השם, היא המוכנות לשרת בקודש. היא המוכנות להיות כלי. כמו שנאמר קודם, מסתכלים בעין טובה על האדם המתנדב,
מסתכלים מהי טובה על מי שאין לו. לא רוצים לשפוט לרעה מי שלא יכול לעמוד בסכומים האלה. משאירים את זה לכוונות תאורות בלב. אולי זה חלק מהקדמת הפרקים בישעיהו. אנחנו קוראים את פרק סמך, שנמצא פה בפסקה 11. קום יורי כבא עורך. אחרי תקופה ארוכה של גלות, הגיע הזמן לאור. ואז כתוב, יש אומרים על ירושלים, יש אומרים על כנסת ישראל, שאי ספי מנהי חורי, כולם נקבצו באו לך. כולם. כל הצדדים, כל הגוונים, כל הכוחות. מה זה עושה? מה זה יותר מדי? מה לעשות? מי שמדבר ולא מאמין שהוא יכול לדבר, אז זה גורם לו אולי לדבר יותר מדי. יכול להיות. שאי סביב, תראי את כל הכוחות באים, מתקבצים. בתוך כך, הכין אותנו הנביא. זה אור מגיע, לא מגיע מיד. קבע מהר"ל, שיום הזיכרון שלו היה אתמול, על פי חז"ל, על פי כל הסוגיות בחבלי משיח, קבע מהר"ל, שבעצם כל הוויה מתחדשת אחרי היעדר. כל מציאות שצריכה להיבנות בחבלי משיח, קודם לה ערעור, קודמת לה נסיגה. הנה תראו את פסוקים מדלת תתווה בפרק נונטט, אפילו קשה לקרוא אותה. והושג אחור משפט, וצדקה מרחוק תעמוד. כי כשלה ברחוב אמת, ונכוחה לא תוכל לבוא. איזה ביטוי. כל כך משמעותי, כל כך לא פשוט. כשלה ברחוב אמת. זה שאדם, ברשות היחיד שלו, מתנהג על פי האמת. אבל הוא לא יודע במקומות ציבוריים לבטא את זה. זה הלימוד מדוד. אתה מרגיש שאתה כלי, אל תתהדר. אתה מגיע למעמד הציבורי של הכנסת הארון, תתעלה. תתנהג בענווה, בפשטות. אומר הנביא, ותהיה אמת נהדרת. שואל הגאון מבינה, אם כתוב אתי, זה לשון הוויה, לשון מציאות. אם כתוב נהדרת, זה לא מציאותי, זה לא קיים. האמת, אומר הגרא, לפי הגמרא, מסכת סנהדרין, הופכת להיות הדרים הדרים. חלקיקים, רסיסים, קטעים, זהר פה, זהר שם. לכן רבנו הרב ציודה הוא לא סבל את המילה קטע בכל מיני הקשרים. הוא תמיד היה אומר מדובקים בירתך. רצף. לא חלקים חלקים. העולם המודרני מספק לך חלק ועוד חלק, עוד שבריר שנייה ועוד מידע ועוד קטע. הוא לא תורה. טכנולוגיה היא לא תורה. לא מכלול, לא משמעות לחיים. היא כלי טכני, תתייחס אליו ככה. אל תיתן לו כוח מעבר למשהו. זה הפסוקים. עד כדי וירא כי אין איש, וישתומם כי אין מפגיע.
לכאורה אין סיבה לגאול את הדור. אבל הנביא לא מתייאש. אומר הקדוש ברוך הוא, התושל עוזרו, וצדקתו ישמחת. הנה, העדר קדם להוויה. פסוק יוטט, ויראו ממערב את שם השם, ומזרח שמש את כבודו, כי יבוא כנהר צר, רוח השם נוססה בו. כמה מאות, אולי אלפי פעמים, לימד אותנו רבנו הרב ציודה, את רבי יוחנן, כי יבוא כנהר צר, אם ראית דור שהצרות מכסות עליו ביותר, תדע לך, זה גאולה. זה דור שבן דוד בא. רוח השם נוססה בו. זה לימוד עצום של גאולה לא תלויה בתשובה. של גאולה בלי תנאים, מאהבת השם אותנו. אבל זה גאולה שנותנת כוח, שנותנת תקווה, שנותנת דרבון, שמחנכת אותנו לרצות להיות אנשי אמת. במקום אמת שקשלה ברחוב, להעמיד אמת שעומדת ברחוב. זה לא תוך יום, זה לא תוך יומיים, זה לא בקלות, אבל זה אפשרי. מול אמת נהדרת, נציב אמת כוללת. מול צר גמרא משתולל, שלפי הגמרא הכוונה, מי שמתנהג לפי קנה מידה מוסרי, נראה משונה. לא להתייחס לתפיסה הזאת שתופסים בחיים החיצוניים. שר מרע הוא אדם שבאמת חי את עצמו. ומי שנחשב משונה בעיני הבריות, נחשב בעיני אלוקים כאדם ישר וגיבור. הדימוי הזה של כלים, שלא להתעדר, לחפש להודות על האמת, להכיר טובה, הגזרת עלינו של השמחה, כל זה מהווה לפי החפץ חיים, פה בפסקת 9, מי שגאל את כל תחום שמירת הלשון. תראו מה הוא מצא. איזה ראשי תיבות הוא מצא לסיבות ההפקרות בתחום הלשון. כעס, לצנות, זו המילה הראשונה. גאווה, יוש, הפקר, נרגנות, חוסר הכרת הטוב, אומר מותר. ושם שער התבונה הוא מברר אחת לאחת. תחושת הכלי לעולם לא תגרום לכעס. אולי לרוגז כן. אולי לבירור נוקב כן. אבל לא לאובדן השתנות. אתה כלי. יש עוד כלים בעולם. אתה רוצה לעזור, תתקן. אבל לא יותר מזה. אדם ליצן. עצנות דוחה אלף תוכחות. מי שהוא חי תחושת כלי, הוא לא לצן. רוח טובה כן, עין טובה כן, אבל לא לצנות. גאווה אין מה לדבר. גם לא יאוש. כל תפקידה של התקופה הנפלאה הזאת, של אלול ותשרי, זה לעודד. כך גם ממשיך פרק סמך א' ב' ישעיהו. זה לדרבן להיות יותר טובים. זה ביכולתנו. אומר כולם צדיקים. מסוגלים לתקן את האמת. מסוגלים להתגבר על היורש. זה הנבואות. זה דבר השם. הרבה לפני הדורות האחרונים. אולי גם
הסוגיה בגמרא שהתחלנו אותה קודם על שמחה, אולי גם היא נוגעת בנקודות היסודיות האלה. הגמרא תוך כדי דיון על פסוקים בקהלת מבחינה בין שמחה שלילית, שזאת שמחה שאינה של מצווה, לשמחה חיובית, שזאת שמחה של מצווה. ומסיימת ללמדך שאין שכינה שורה, לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות, לא מתוך שחוק, לא מתוך קלות ראש, ולא מתוך שיחה, ולא מתוך דברים מתנים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה. עצלות, מצב דומה לעייפות. והעייפות זה מצב אנושי. לפעמים אדם, מרוב עמל, מרוב עבודה, מרוב מאמץ, הוא עייף. אבל לומד תורה, חקלאי, משרת בצבא, או כל תפקיד שאדם עושה כמשימת קודש, הוא לא נכנע לעייפות. הוא מתחשב בה, הוא מתארגן בהתאם, הוא לא נכנע לה. הוא לא עצלן. הוא לא נכנע לעייפות. זה חילוק הדין. להיות כלי זה להתמלא. היום מישהו כתב לי, בעקבות איזה אירוע שהוא עבר, שהוא מרגיש שאין לו כוח. כתבתי לו, הנותן לעייף כוח. מסביר הרב קוק. לכאורה, אדם הלך לישון, אסף כוחות, התעורר, כבר לא עייף. אז מה זה הנותן לעייף כוח? ברכות השחר. בא הרב קוק בעולת ראייה. יש סוג של קושי שמגיע שעתיים אחרי, 4 שעות אחרי, ונדמה לאדם, אין לו כוח לפצח את הקושי הזה. המקור האלוקי שהחייה בך את נשמתך, שעורר אותך בבוקר, הוא המקור האלוקי, ייתן לך כוח להתמודד עכשיו. אתה תפלק קצת מקום, אל תתדר, אל תבלוט. תזוז קצת הצידה. תן לשפע האלוקי להיכנס, להתגלות, לתת כוח. תודה על האמת, שיכול להיות שאתה מוגבל. פלל להשם. הסוד הזה של התפילה, הקישור שהוא מקשר את האדם ליוצרו, לבורו. לא קישור של תן לי. בסוף זה מגיע. אבל זה לא מתחיל כאן. הקישור שאומר, אני רוצה להיות כלי אלוקיי למלא שליחותך. תלמד אותי מהי שליחותך. זה שמחה של מצווה. כי לא נכנעים לחולשות. שואפים ליותר כוח. אומרת התורה, בכניסה שלנו לארץ, זה לא מופיע בדף. ולא נתן לך השם לב לדעת ועיניים להסתכל עד שהגעת לארץ ישראל. יש המון הסברים לפסוקים האלה. איזה לב קיבלנו כשנכנסנו? איזה לב הפסדנו כשיצאנו לגלות? שמחה. אומר הזוהר הקדוש, מקומה של השמחה בארץ ישראל. יהודו את השם בעירה, אומר הזוהר הקדוש, פרשת במדבר, זה חוץ לארץ. יהודו את השם בשמחה, זה ארץ ישראל. שלא יובן לא נכון. זה לא שאין עירה בארץ ישראל. שמחה של מצווה שאין בעירה, מגיעה לתוצאות שהרמב״ם אומר, מגיז דעתו. אז לכן ברור שיש עירה. השאלה אם רק עירה.
או גם שמחה, גם התחדשות, גם תוספת כוח. זאת השאלה הגדולה. בארץ ישראל מקבלים חיים, מקבלים שמחה, נבנית העצמיות. הנה פסקה 10 בדברי הרב קוק. באות התשובה בפרק ו'. יראת החטא הטבעית היא הטבע האנושי הבריא ביחס למוסר הכללי. יש דברים מסוימים שמוסר אנושי כללי, וכלפיהם אדם משתדל להיות ירא ולהשתדל לא לעבור עליהם. בישראל הוא הטבע הישראלי המיוחד, מה שראינו קודם, אמר כולם צדיקים, ביחס לכל חטא ועוון מצד התורה והמצווה. שהתורה והמצווה הם נחלתנו הלאומית, הנפשית, המוסרית, מורשה, קהילת יעקב. קהילה פשוטה. יעקב זה השם הפשוט של עם ישראל. עכשיו, כשזה נשחק, כשאין מספיק תשומת לב, כאשר קשלה ברחוב אמת, אז מה יישאר? אומר הרב קוק, אנחנו לא מתייאשים. אין טבע זה חוזר לישראל כמו על ידי תלמוד תורה בהמון, בציבור. התחלק לשני ענפים, תלמוד תורה לגדל תלמידי חכמים, תלמוד תורה של קביעות עתים לתורה להמון הרחב. מורשה קהילת יעקב שייכת לכולם. כל אחד לפי כוחו, לפי כישרונו, לפי אישיותו, לפי שליחותו. אומר הרב, ערב הכניסה לארץ, זה מתברר מחדש. אי אפשר שיחזור ישראל לאיתנו לחיות חיים טבעיים. במלוא העצמה, במלוא הבריאות, במלוא האיכות, אי אפשר, כי כשישוב לו גם טבעו הרוחני בכל מלואו. כי אצלנו, בשונה מאומות העולם, הטבע הרוחני הוא מהותי לנשמה. עמך כולם צדיקים. שאחד מהם, מהטבעיות, מהפרקים האלה של הטבע הרוחני, והיותר חזק שבהם, זה הטבע של יראת חטא. הסילוד ממנו, התביעה, תביעת התשובה, הקבועה, אם מזדמן, איזה דבר, חולשה, דבר משבר, לתקן כמה שאפשר. כי יראת החטא היא המנגנון הטבעי שלנו. ואם הוא נשחק, צריך לתקן אותו. ממשיך הרב. ובהתגברות כוח החיים שבאומה. בהקיפו את כל צדדיה. אז תהי, אומר הנביא ישעיהו, ונהרת ופחד ורחב לבבך. פרש הרב קוק, עוצמת החיים המתחדשת בארץ ישראל היא גם שמחה גדולה וגם חשש. האם נדע להקל אותה נכון? האם נדע להודות על האמת? האם נדע להכיר טובה? כל זה ברור. לכן בהתגברות כוח החיים שבאומה, בהקיפו את קוץ אדם, תיפסק התסיסה המאחירה את הדת. כל אופני הריחוק מדבר השם. הכל ישתנה לטובה. הכל יצמח מחדש. העצמיות תתברר על מקורה האלוקי. המכשירים הלאומיים ישובו כולם להתעסק גם כמדבר הקביעות של ההחזרה אל הטבעיות המוסרית, העמוקה. המיוחדת לישראל. היום מכין משרד החקלאות את שנת השמיטה הבאה. זה לא עוד יומיים. זה עוד הרבה זמן. שממשלת ישראל תממן חקלאים הרוצים לשבות.
זה מכשירים לאומיים. וכך רווחה, וכך בריאות, וכך חינוך, ועוד מערכות. זה עוד לא האמת בשלמותה. זה לא שמחה שמעבירה אותנו על דעתנו. אז זה כן אומר, מחנה הגולה מצמיח. מצמיח קביעות להתעסק בדבר הקביעות של ההחזרה אל הטבעיות. המוסרית העמוקה הולכת לישראל. ופה הרב אומר את האמת שלנו, שלא מובנת לעמים אחרים, שהמוסריות העמוקה לישראל מדקדקת כחוט השערה ונסור למותר. ועיקר המהפכה, כל דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים יוקרו למהלכי חיים עצמיים, שאי אפשר כלל לחיים לאומיים רעננים מבעל אדם. אז זה גם אומר הפוך, שכל מי שקשרו לדקדוקי התורה וכל הסופרים, צריך שיהיה אכפת לו במהלכי חיים עצמיים. צריך שיהיה משקיע בחיים לאומיים רעננים. זה חיבור מעגלי. כן. קודם כל ברמה האישית, שאדם רוצה לחיות, רוצה לחדש את כוחותיו, ורוצה לברר את עצמיותו, לא מוחק, לא מבטל, הוא לא מתעדר, אבל הוא לא מגיז דעתו. הוא שומר על איזון, מודע לכוחותיו, פתח אותם. כיוון שאחד כך, עשרה כך, חוזרת התורה להיות מרכז החיים. ולאט לאט זה מתרחב, בהשפעה מתרחב. אין שום השוואה בין משמעותה של התורה לפני 50-60 שנה לבין היום. אין שום השוואה. התורה לאט לאט תופסת יותר ויותר מקום. יש תסיסה, יש לפעמים גורמים שמאחרים את הדעת. אל תיבהל. אל תתרגש מזה. רבי עקיבא, חלילה, התפרקה ספינתו. רבן גמליאל כבר מספיד אותו. יום אחרי זה, תצא רבי עקיבא בית מדרש. אומר לו רבן גמליאל, איך ניצלת? אומר לו רבי עקיבא, ספינה שנשתברה, נשארו בה קרשים. אחזתי בקרש. לא ויתרתי. ואז כתוב, כל גל וגל שעבר עליי, אומר רבי עקיבא, נענתי לו בראשי. הגל עבר ואני המשכתי. החיים עצמם, יש בהם גלים, יש בהם קצב, והם עלולים להסיח את הדעת. אז פתרון אחד זה להגיד, רק תורה, אין חיים, אין רעננות, אין מוסריות, אין נשמה, יש גזרת עלינו. מה שאתה גוזר זה מה שאנחנו עושים. אין שמחה, הכל טכני, הכל יבש, אבל יש אפשרות להתמלא כוחות, להתחדש בהם, להיות רענן בהם. זה לא דבר שאפשר להצביע לזה. מסלול מוגדר, מה עוברים בדיוק בשנה א', מה עוברים בשנה ג', זה כל אדם בונה את שמחת החיים שלו. התורה כן יכולה להגיד, תדע לך, אם אתה לא תשמח, תהיה שחיקה, וגם המסגרת לא תחזיק מעמד. לכן יש לנו פרשות כמו פרשת כי תבוא. אתה חושב, אם לא עלינו, אנחנו היינו מחברים את התורה. והיינו יודעים שאת כי תבוא קוראים באלול. היינו קוראים פרשת השמחה. מה השמחה עושה בחודש אלול? מתאים לפורים. מתאים לפסח.
אבל היית לומד ששמחה זה שמחת החיים, לא שמחה חיצונית, לא שמחת עוללות. כל זה ברור גדול. לכן קשה להצביע ולומר בצורה מדויקת מה אדם יעשה כדי ש, כמו שכתוב כאן, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים יוקרו למלכי חיים עצמי. רק הוספתי מכוחו של הרב קוק שמי שחי דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים כחיים עצמיים, תהיה לו סייעתא דשמיא גם לפתח את זה, גם לחיות כך בפועל. איך כל אדם עושה את זה? זה כבר עניין אישי, תלוי בו, תלוי בכישרונותיו, תלוי בלימדו. אבל המפגש עם הלימוד, בדיוק כמו שהגמרא אומרת על הפרשה שלנו, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. היום נהיית. אתמול מה שהיה, היה. מחר מה שיהיה, יהיה. היום זה חדש. יכול להיות להודות בחידוש. יכול להיות להודות במקור האלוקי של החידוש. זה חלק מגאולת ישראל. בסוף תוצאה מתעוררות העממית, יחולו גם השינויים המוסריים והרוחניים. הם לא יהיו בכפייה. הם לא יהיו בהתנגשות. עמך כולם צדיקים. לעולם ישוע הארץ. אולי צריך להוסיף לזה, באותו הקשר, את הפסוק האחרון. קטון יהיה לאלף, הצעיר לגוי עצום, אני השם, ביתר חישן. ביתר חישן לפי הגמרא, אם זכו, החישנה, אם לא זכו, ביתר. מה זה הקטן יהיה לאלף? הגאון מבינה, לפני 250 שנה, אומר לתלמידיו, תדעו לכם, למרות שאתם רואים ביניכם שמצבה של ארץ ישראל שממה, מצבו של עם ישראל בגלות מחירה, תדעו לכם, פה בארץ יהיו בזמן הגאולה 600 אלף יהודים. המילה הזוי לא מספיק מתארת את הפער בין ההבטחה של הגרא למציאות שהייתה אז. אומר להם הגרא, הקטון יהיה לאלף. תדמו את כל מהלך הגאולה ל-600 אלף. תדמו את זה לאלף. מה האחריות שלך? לחשב סיכויים? כמו האדם המודרני, להיות צופה, לקבל ידיעה באינטרנט, ולהגיד אני מרוצה ממנה. אני לא רציני, אתה לא פועל כלום. תפקיד צריך להיות אחד מאלף. כמה נשארו? 999. אני השם, אני אמצא את 999. זה לא בתחומך. אחד אתה יכול להביא? תביא. 70 אתם יכולים לעלות? תעלו. אין בארץ כלום. הם עולים 70. אי אפשר להבין מאיפה היה להם כוחות נפש, תלמידי הגרא. זה העוצמה. הקטון יהיה לאלף זה מלאך אלוקי. עמך כולם צדיקים? אם אתה רוצה להיות צדיק, תפעל. תעזור לאומה. תעזור לגאולתה. בדרך שתמצא לנכון. ומתוך כך, באמת, קומי אורי קיבה אורך, זכרה גדולה של אור, בתוך מלאך הגאולה. ואני חושב שהאתגר הגדול היום, לחבר את העצמיות למקור הכלל, למקור הקודש, למקור האלוקי, זה אתגר עצום. אל יתאו אותנו הקליפות של האתגר. אלא כמו שאומר הרב קוק, אי אפשר לחיים לאומיים עצמיים
רעננים בלעדם. אנחנו רוצים חיים רעננים. רוצים אותם מלאי תוכן, רוצים אותם מלאי אמת, מודים על האמת, מתחמים בעמלק, במדתם ומקולקלות, ונפתח ליבנו עוד יותר לעבוד את השם בשמחה, לא שמחת עוללות, לא שמחת אנוכיות, אלא שמחת החיבור למקור האלוקי, לכנסת ישראל. ומתוך כך אדם יותר מוסרי, מתוך כך אדם יותר מתנדב, מתוך כך אדם יותר דבק במידת הרחמים האלוקית. בעזרת השם, נזכה לעבוד את השם בשמחה וביראה, בחיבור נכון, נזכה לשכינה, גם בעייפות, גם כשיש סוג של צער, העיקר לא שחוק, לא קלות ראש, לא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה. בשורות טובות לכולם, שבת שלום, בשמחה ובתאו לבב, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, בואי נפשות רבות וחסרונן, כל מה שבאת הלכת בן לשכול חי, ברוך העולמים. רבי חנניה המקשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל, לפיכך חיבה להם, תורה ומצוות. כאמור, השבוע היה יום הזיכרון של המהר"ל. שואל המהר"ל בתפארת ישראל, פרק ז', אם השם רוצה לזכות אותנו, למה מרבה תורה ומצוות? שימית, שעשה הנחות. שבכל עיר היום ממוצע בין 50 ל-100 מועמדים מראש עיר. בסוף יהיה רק אחד, לא כמה. כל אחד מבטיח הבטחות. מה ההבטחות שהוא מבטיח? שייתן יותר מסים או פחות מסים? אם הוא יבטיח יותר, אף אחד לא יבחר בו. אז השם רוצה לזכות אותנו, שעשה הנחות. אומר המהר"ל, אבל זה העצמיות שלנו. בדיוק מה שראינו ברב. פירות התשובה. אתה רוצה פחות עצמיות? אתה רוצה יותר עצמיות. הרבה להם תורה מצוות. שנאמר באותו פרק, השם חפץ מה צדקו, ידיד תורה וידיד. צדקו של מי? היה אומר רבנו הרב צבי, צדקו של העם. השם רוצה לזכות אותנו. הוא ברא אותנו. הוא ברא את נשמתנו. הוא ברא את התורה, תתאים לנשמה. הוא ברא את הנשמה, תתאים לתורה. אז הוא יכול להרבות. אתה, אל תמנע עצמך מהשמחה. תשמח בחלקך, בעזרת השם. רבי חנניה המקשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל.